שלום, ברוכים הבאים לערוץ שלי, אני קלרה והיום אני אעשה סרטון טיפה מיוחד. אני אסביר לכם איך להכין את העוגיה שיש בסדרה Squid Game או משחק הדיונון בעברית. אז תראו שזה לא באמת עוגיות שמכינים, זה בעצם ממתיקים, ואני אתן לכם את כל הטיפים כדי להצליח. אז צפייה נעימה ואל תשכחו את הלייק אם אהבתם. אז כדי להכין את העוגיות של הסדרה בואו נעבור על כל מה שאתם צריכים. קודם כל תצטרכו סיר קטן. אני ממליצה לקחת סיר שהוא ישן, אתם רואים שתחתית הסיר שלי לא יפה, אבל בגלל שהקרמל עולה לטמפרטורה מאוד גבוהה, אז אני לא רוצה לקלקל את הסירים היפים שלי. תצטרכו איזה כלי, אתם יכולים להשתמש בצלחת אפילו או במגש, כדי פשוט ללחוץ על העוגיה ולעשות את זה יותר שטוח. אני גם משתמשת ברינג, בקוטר נמוך, אני לא יודעת איזה קוטר זה, אולי 8 סנטימטר, אבל זה לא חייב. זה רק כי אני רוצה שהעוגיה שלי יהיה מאוד עגולה ויפה. ותצטרכו גם חותכנים כאלה לעוגיות. זה יותר טוב, אני מרגישה עם החותכן במתכת, אבל לא חייב, זה גם יעבוד עם פלסטיק. לכל עוגיה אנחנו צריכים 2 כפות סוכר. אני ממליצה לעשות עוגיה אחרי עוגיה, כי זה יותר קל כדי לשלוט בקרמל ככה, וגם כי יהיה לכם זמן לחתוך את הדברים בזמן שצריך. וגם נצטרך טיפה סודה לשתייה, וכשאני אומרת טיפה, אני מתכוונת לכמות כזו. זה אפילו פחות מרבע כפית. אם אתם שמים יותר מזה, זה לא יצא טוב, אז תיזהרו. אני פשוט שמה את הסיר עם הסוכר על אש בינונית, תיזהרו, לא אש גבוהה, זה יהיה הרבה יותר קל ככה. ואני פשוט מחכה שכל הסוכר יהפוך לקרמל. אם אתם לא רגילים לעבוד עם קרמל יבש, אז שתדעו שאף פעם לא מערבבים את הסוכר עד שזה יהיה קרמל. זה יעשה לכם גושי סוכר שאי אפשר להעמיס לפני שהקרמל יישרף. אז זה מאוד חשוב. אם אתם צריכים, פשוט מזיזים את הסיר כדי לערבב, ואם יש גושי סוכר קטנים, אז אפשר לשבור את זה בעדינות עם צד על הקקן. כשאני רואה שבערך 90% מהסוכר כבר הפך לקרמל, אני יכולה לכבות את האש ולחכות שהכל ינמס. ואז אני מתחילה לערבב ואני מוסיפה את הסודה לשתייה. מהרגע הזה אני יכולה לערבב די מהר, יש תגובה כימית שקורה, ותקבלו סוג של מוס כזה, וממשיכים לערבב עד שהתגובה נגמרה. תראו ותרגישו שהבלילה חוזרת להיות נוזלית אחר כך. ואז אני שופכת את זה על נייר אפייה, ואני מורחת טיפה את זה עם הלקקן. עשיתי מלא ניסיונות, וזה הרבה יותר קל אם אתם עובדים על שטח מעץ ולא מגש במתכת לדוגמה, כי המתכת תחזיק את החום ואז זה יהיה יותר קשה כדי לקרר את הקרמל. מפה אני מחכה 60 שניות בערך, ואז אני יכולה לעבור עם הכלי שלי כדי לשטח את זה. בשלב הזה הקרמל עדיין גמיש, אל תלחצו יותר מדי על הקרמל, כי אתם רוצים לשמור על העובי טיפה, צריך לפחות 2 או 3 מילימטר, אחרת זה יהיה קל מדי כדי להוציא את הצורה מהעוגיה. מיד אחרי זה אני מניחה את החותכן באמצע. אם אתם לוחצים הרבה אז עוד דבר, זה יהיה מאוד קל כדי להוציא את הצורה, אז אם אתם רוצים לעשות את זה טיפה יותר קשה, אל תלחצו יותר מדי עם החותכן, ואז אני מחכה שהקרמל יתקרר לחלוטין. אם אתם לא מרוצים מהצורה שקיבלתם, אז כשהקרמל עדיין חם, אתם יכולים פשוט לחתוך אותו עם רינג, וככה תקבלו עיגול מושלם, ואז אפשר להניח את החותכן כשהקרמל עדיין גמיש. אני חוזרת ומסובבת את הרינג כדי לחתוך את זה, ואז אני מחכה שהקרמל יתקרר לחלוטין כדי להוציא את היתר. ואתם יכולים לגלגל את העוגיה טיפה ככה כדי לנקות את הקצה. ועוד טיפ קטן ממני כדי לנקות סיר מלא קרמל, אז פשוט תחממו מים בתוך קומקום, תשימו את זה בסיר, ותחזירו את זה על האש טיפה, הכל ינמס בקלי קלות. ועכשיו זה הזמן לשחק, קחו מחט, ורק עם עזרת המחט תנסו להוציא את הצורה מהעוגיה בלי לשבור אותה. וזהו, הסרטון נגמר, אני מקווה שאהבתם ושתנסו את זה בבית. רק שתדעו, זה ממש לא טעים, זה באמת רק למשחק, אז תנסו, תהנו. ואם אהבתם את הסרטון הזה, תשימו לייק ותקליקו עליי עכשיו כדי להירשם לערוץ ולא לפספס את המתכונים האמיתיים שיצאו בדרך. אתם גם יכולים לעקוב אחריי באינסטגרם, החשבון זה שלום אני קלרה, שם תוכלו לדבר איתי באופן ישיר, לשלוח לי תמונות ולפעמים לראות עוד תוכן שאני מעלה. ובכל מקרה נתראה בסרטון הבא. ביי ביי!